השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר הודיע על תוספת שכר למשכורות שוטרים וסוהרים זוטרים. עכשיו אומרים השוטרים בדרגות הגבוהות יותר, הוסיפו גם לנו בשכר או שנעזוב את המשטרה. מצטרפת אלינו אביגיל שררה, יושבת ראש ארגון נשות השוטרים והסוהרים. שלום לך אביגיל. שלום וברכה. אנחנו בעצם מדברים על הצהרה של השר בן גביר שאומרת עוד כ-1,000 שקלים, נכון, למשכורת החודשית של השוטרים הזוטרים. ומה אתם דורשים היום? הדורשים, מדובר על השוטרים החדשים, אבל אנחנו אומרים שכולם צריכים לקבל, לא הדרגות הגבוהות, כמו שאומר הדרגות הבדה, כולם, השוטרים הוותיקים. פנתה אליי היום אשת שוטר ואמרה לי, אביגיל, איזה עוול נעשה לנו, אנחנו מדריכים, הבעלי, אומרת, 15 שנה במשטרה, לא מקבל את הפנסיה התקציבית, והוא מדריך את השוטרים החדשים. הסיפור אבל של הפנסיה לא סודר לפני כמה שנים באחת המחאות? לא, תרם סודר, תרם סודר. אבל אנחנו מדברים עכשיו גם השוטרים הוותיקים, שהם 15 שנה, 10 שנים, 20 שנה, לא יכול להיות, להם יש משכנתאות, יש להם התחייבויות, לא יכול להיות שהם לא יקבלו את התוספת. אני מאוד שמחה שהשר באמת השיג את התוספת הזאת לשוטרים ולסוהרים, אבל לא יכול להיות שהאנשים הוותיקים, השוטרים והסוהרים הוותיקים, לא יקבלו את התוספת. אתם נמצאים בממשק? הזוי לחלוטין. אני הוצאתי מכתב לשר? למנכ״ל משרדו, ואמרתי לשקול את זה שוב, כי למה? עדיין לא נחתם שום הסכם, לא ראינו שום הסכם ושום דבר, ולא יכול להיות שהם יפגעו בצורה כזו. תארת לעצמך ששוטר 15 שנה חונך שוטר צעיר, והוא יודע שהוא הולך לקבל את התוספת, והוא, כן. השוטר הוותיק, לא הולך לקבל. אני לא אומרת שזאת הדרך של, הדרך של השר לנסות לגייס עוד כוח אליו. אז לא, אז אני אומרת, אני לא אומרת שלא צריך לתת לשוטרים הצעירים, צריך לתת להם תוספת שכר, אבל גם צריך לתת, ואף אחד לא עושה להם טובה. כן. השוטרים, הם באים מתוך אידיאולוגיה, הם נותנים את הנשמה שלהם, את החיים שלהם, וגם את המשפחה שלהם לטובת, לטובת שירות אזרחי. מדינת ישראל, אז זה לא יכול להיות שדווקא להם לא ייתנו. זה ממש עוול שנעשה להם, ואני רוצה לקרוא מפה לשר לביטחון פנים, תשנה את ההסכם, תיתן גם לשוטרים שהם 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, 30 שנה, את התוספת הזו, כן. כי מגיע להם. הם נותנים את החיים שלהם למען אזרחי מדינת ישראל, ואי okay. אפשר לא לתת להם את התוספת שהם okay. המתינו. אתה הצהרת על זה שהתוספת תהיה בין 20% ל-40%. Okay. אז האנשים האלה, השוטרים האלה, צריכים אביגיל. לקבל את התוספת. כן, הדברים ברורים, אביגיל, שררה, תודה רבה. תודה רבה, ושיהיה לנו רק בשורות טובות.